היום בעמר כל כך הרבה שנים אפילו מהבוקר עוד לפני שתלחצי פנים וביושבך ממהרת למראה משנה כל שנייה כל תנועה לא יכול להוריד ממך את העיניים רק יותר ויותר מתנגנת לא יכול להוריד ממך את העיניים רק יותר ויותר מתנגנת וכשכבר נדמה לי שאני עולה על השביל שאלה גם חסותי עוד יורים דווקא אז את מרתה אותי וסמרים בכיסא הפשטות של הדברים ארגוני נשים מתנפלים עליי בתוככם שאני עוזב עלייך את כל עולם והמשפחה מה שנכון אבל מה אעשה אין לי פנאי לא אין לי פנאי לא יכול להוריד ממך את עיניי ושאת תופסת מרחק את לא כאן בכלל אז אני כמו חנה מרחק מהציר שמה שבוע זה לך עוד כל מקום עוד תלכי תדרכי תרפי ופתאום תחייכי